והיסטוריה. פה מונחות תשתיות חינוכיות תרבותיות של הדור הישראלי המאוזן. פה נפגשים החלומות וההגשמות. פה אין קיצוניים וקיצוניות, פה יש משימות פשוטות וחברים לחיים. ובעולמנו, העלום והנעלם ככלות הכל, יש מי שמתייאשים, יש מי שמקטרים, יש מי שאג'נדות מוזרות מאלפים. ישמור אותם השם את כולם, אבל ניתן ורצוי אחרת. ניתן להיות הרפורמים של הציונות בזמננו, המשלבים בין עולמות ובין תכנים, שמחברים את חלקי העם השונים להרבה דיבורים ופלסופים. לא בכדי הרבה אנשים באים לסנסנה ומשתוממים. איך כל זה עובד ביחד, בהרמוניה? איך זה אפשרי? ובכן, זה ייתכן, זה אפשרי. אך למרות כל החן והיופי, יש עוד מה ומי שלא נותנים לנו מנוח. לנו, העם היהודי באשר הוא. לנו, העם בישראל, ולנו, המשרתים בסנסנה. בערב זה, בצאת יום זיכרון, ובהתקדש יום העצמאות, עוד טריים בראשנו, בכי אמהות חברינו, מהזכרות הבוקר. עוד חיים במוחנו יופי אחינו לנשק, חיוכם. עוד רצים בדמיוננו אופן גדיעת חיי חברינו, שיממונם אל מול מרץ חיינו. עוד יש ארור קטן ומזוקן באיראן, שבערב יום שואה לפני שבוע